בחורף. ציפור עפה בחורף, קר בן זונה, בלядь. היא מתקוררת, בלядь, נופלת לתוך השלג, עומדת למות. אין, עומדת למות. פתאום עובר סוס, ומחרבן עליה. מה זה? היא מרגישה חם? מתחילה לזוז, בלядь, שמחה שלא מתה, חם, יפה, מתחילה לשיר. שומע אותה חתול, בא, מוציא אותה מאחרה, מנקה קצת בשלג, שוטף, אוכל אותה. זהו, סוף הסיפור. אז מה הלקח שלמדנו מהסיפור הזה? אז לקח ראשון, זה שמחרבן עליך הוא לא תמיד האויב שלך. לקח השני, זה שעוזר לך לצאת מאחרה הוא לא תמיד החבר שלך. ולקח השלישי, אם אתה יושב בחרה עמוק, אל תשאיר כוסוך תחמניאק, בלד, שב בשקט. שיהיה לכולם יום טוב, אוהב אתכם.